שלום רב, כאן משה אסף. בשיעור הזה אנחנו נראה כיצד אנחנו יוצרים באמצעות הוורד מסמך או מכתב שיש בו סיפור מסומן או נרשם בצורה אוטומטית. לצורך העניין בוא נאמר שיש לי כאן מכתב שאני צריך לכתוב, אז אני כותב כאן לכבוד שם הנמען ויש לנו פה את הנידון, לצורך העניין תשלום דמי חבר. Enter. כאן יש לי איזה משהו שאולי צריך לתקן, והנה גם תיקנתי את זה. בשלב הזה שאני נמצא כאן, סמן הוורד מהבהב, ופה אני הולך לקבוצת הכלים שנמצאת תחת פסקה. יש פה קבוצה שנקראת מספור. במספור אני בוחר נניח את התיבה הזאת של 1, 2, 3 וכבר מקבל את המספר 1. עכשיו אני בא ורושם שלום, לאחר בדיקה נוספת במחברת התשלומים הסתבר שלא שילמת דמי חבר לאגודה. נקודה. 2. אי תשלום דמי חבר יגרור את הפעולות הבאות. נקודותיים. כאן בעצם יש לי תת סעיף, אני רוצה לומר 2. א', במצב הזה, לאחר Enter אני מקבל את הספרה 3. שוב אני הולך לקבוצת הכלים פסקה, וכאן אני הולך לכלי שנקרא הגדל כניסה. הוא מגדיל את הכניסה של הכתב מנקודת ההתחלה של הדף. לחיצה אחת, קליק אחד, ואני מקבל את האות A. האות A זו ברירת המחדל. אם אני הולך למספור, לחץ הקטן, מקבל את ספריית המספור, ואני בוחר הפעם את א', ב', ג'. אז אם לא אשלם דמי חבר, כמובן הפסקת הטבות וביטול השתתפות במופע הקרוב. ונניח שאני רוצה להכניס פה עוד תת סעיף, על מנת לחדש את התשלום, אנא, נקודותיים, Enter. יש לי כאן עבור תת סעיף 2ג' עוד תת סעיף, ואז שוב אני הולך לקבוצת פסקה, הולך למספור ומבקש נניח את הספור 1, 2, 3 כזה. לא, טעות. אני כמובן צריך קודם כל להגדיל כניסה, ורק אז אני יכול לעשות את זה. שוב קיבלתי אות I, אות שהוא בחר מאחת התבניות האלה. אני רוצה את הספור הזה 1, 2, 3. במצב הזה יש לי כאן רווח מאוד גדול בין הספור, התת סעיף הזה, לבין תחילת או כניסת הכתב. הנה, זה הכניסה. מה שאני עושה, אני פשוט מעמיד את הסמן בכניסה הראשונה, ועם שני האלמנטים האלה על גבי הסרגל, כניסת שורה ראשונה, אני לוקח טיפה ימינה, וזה מצמצם לי את הרווח הזה. אז על מנת לחדש את התשלום, אנא, פנה טלפונית, נקודה, Enter, כנס לאתר הבית. אוקיי, נניח שזה הסיפור. ועכשיו אם נרצה לתת עוד תת סעיף אחד ג', אז אנחנו שוב נותנים כאן Enter, מקבלים 3, לא משתמשים בזה, והולכים לכלי שנמצא ימינה להגדל כניסה, להקטן כניסה. זה בדיוק הפעולה ההפוכה להגדל. לחיצה אחת על הכלי נותנת לי את האות ד'. אז יש לי פה סעיף 2א', 2ב', 2ג' עם תתי הסעיפים של ג', וכמובן ד' אי תשלום דמי חבר לא יוחזרו
תשלומי המקדמה. יש פה המון סנקציות. Enter. איך אני חוזר חזרה לסעיף 3? אז שוב, הולך לקבוצת פסקה, יש כאן את הכלי שנקרא הקטן כניסה, לוחץ עליו, מקבל 3. בברכה. זהו. בשלב הזה דאבל אנטר מנתק את הספרור, פעמיים אנטר, ועכשיו אני כמובן יכול להיכנס לשלב החתימה, תפקיד, ובזה נגמר הסיפור. היתרון שכאשר אני מייצר כזה מכתב או פסקאות שיש בהם ספרור, הוא שאני יכול בהינף הקשה אחת לשנות את הספרור הקיים. למשל, נניח שאני לא רוצה א', ב', ג', ד', אני רוצה A, B, C. אני רק עומד על הא', כאן, הולך שוב למספור, ובמקום א' בוחר את ה-ABC הזה. אז מקבל אותו דבר, זה משתנה. במקום 1, 2 אני רוצה תבליטים. אז אני הולך פה לתבליטים, בוחר את התבליטים שאני מבקש, נניח את ה-V, מקבל V. זאת אומרת, עצם העובדה שיצרתי תשתית שיוצרת ספרור אוטומטי ברמות השונות, מאפשרת לי לשנות את זה בצורה מאוד פשוטה על ידי שימוש בתבליטים שנמצאים כאן, בין אם זה תבליטים, בין אם זה מספור, וכמובן ניתן לעשות את הכל גם יחד ברשימה מדורגת. את זה אוכל להסביר בסרטון אחר ובנפרד. אני מקווה שתמצאו שימוש בסרטון הזה, ואני מאחל לכולכם כל טוב. כאן משה אסף. להתראות.